שלי יחימוביץ', שלום דנה. את מחוברת. טוב, אז ממש כמו בריאליטי, גם בפוליטיקה יושבת פה אתמול ציפי לבני, ובעודה היא יושבת ומכריזה, הנה בואו נראה, בעודה היא יושבת ומכריזה, אז את כבר שולחת את ה-SMS, הנה ציפי לבני, זה ה-SMS שלך, מה היה כתוב שם אגב, את יכולה לגלות לנו? שלום ציפי, אשמח להיפגש איתך, מזמינה אותך לביתי מחר ב5:30 אחר הצהריים. לא קצת מיהרת אולי? לא, אני, קודם כל אני תמיד בעד הידברות, אני נפגשת עם פוליטיקאים, גם יריבים פוליטיים, אני שמחה תמיד להיפגש. אגב, גם עם יאיר נפגשתי השבוע, שתינו קפה, הייתה פגישה מצוינת. ולכן כשיש הצעה כזאת בשידור, אף על פי שנהוג, נהוג לקבוע הצעות כאלה, לקבוע פגישות כאלה בטלפון, גם אז שמחתי על ההצעה ולכן מיהרתי לנסות ולקבוע אותה. והיום אתם לא נפגשות. עשיתי מאמצים רבים כדי שהפגישה הזאת תתקיים היום, לצערי זה לא יצא לפועל. ויש כבר מועד? אני מקווה שיהיה, אני אומרת, פגישה היא דבר מאוד חשוב, אבל הסוגיה היא לא פגישה, אלא מה המהות ומה התוכן שלה, ומה יצא ממנה. אבל נדמה לי שהיא עשתה לך תרגיל, את באת ביום חמישי, ניסית חשוב תכף לדבר על העניין הזה של להגיד את לא נכנסת לממשלת נתניהו, והנה ציפי לבני עכשיו לקחה את ההובלה, כולם מדברים על המהלך של ציפי לבני, ואתם מגיבים. תראי דנה, אני לא מתעסקת בספינים, אני לא מתעסקת בתרגילים. ביום חמישי? ביום חמישי, אני לא יודעת. לא יודעת, אבל את מדברת על מהלך ועל תרגיל. אני ביום חמישי לא עסקתי בספינים, אלא פשוט הודעתי, הודעה מאוד מפורשת, שיש התחייבות בצידה, שאני לא אשב בממשלת נתניהו. כדי, עשיתי את זה כדי להבהיר את מערכת הבחירות, כדי להיאבק במצב הבלתי נסבל הזה שנוצר, כאילו נתניהו כבר הומלך למלך ישראל. אבל ותראי... אבל שמעת את יאיר לפיד עכשיו אומר בעצם שזה התסריט הריאלי? זה תסריט ריאלי כל עוד כל המפלגות האחרות יקבלו אותו כציווי משמיים, ולא יאבקו, ולא ייתנו פייט דמוקרטי. ותראי מה קורה מאז יום חמישי כשהודעתי את ההודעה הזאת. המערכת הפוליטית רועשת וגועשת, השטח התמלא אנרגיות, וכך צריך להיות בדמוקרטיה. בדמוקרטיה לא ממליכים מלך, אלא נאבקים על הנהגת המדינה. אבל את יודעת מה, הרי יאיר לפיד עשה פה את מה שאת עשית עד לפני שבוע. זאת אומרת, הוא למד ממך, והוא אומר, זה באמת, לא במילים שלו, אבל במילים שלך, זה איוולת להכריז. הוא אומר, להפך, בואו נקים גוש וניכנס ביחד. לא נפסול מראש, ניכנס ביחד להשפיע, יש לנו מדינה אחת, אני אומרת. תראי דנה, אמרה ציפי לבני שהיא תשב ליד הנהג ותלחץ על הברקס. כך לא מחליפים שלטון. אני לא רוצה לשבת ליד הנהג וללחוץ על הברקס. אני רוצה להנהיג כאן חברה... אולי רצית עד לפני זמן ואז ראית שהמנדטים ככה זולגים. מיד אני אענה לך. אני לא רוצה לשבת ליד הנהג. אני רוצה לקרוא תיגר על ממשלת נתניהו. אני רוצה להחליף את נתניהו ולהרכיב כאן ממשלה בראשות מפלגת העבודה. אני רוצה כלכלה הוגנת, חברה צודקת, תהליך מדיני, שלטון חוק, דמוקרטיה, ואני לא מוכנה לוותר על מערכת בחירות. שלושה שבועות לפני בחירות. אבל אומר לך יאיר לפיד, מה שאת אמרת בעצם לפני שבוע, זה הוכרז. חשוב גם להיכנס ולהכריע מבפנים, להשפיע מבפנים. אני לא מקבלת את זה. זה אמרה מפלגת העבודה, מערכת בחירות, אחרי מערכת בחירות. את אמרת שזה איוולת להגיד שלא תיכנסי לממשלת נתניהו. כן, אבל את יודעת מה, את יודעת, בואי נהיה ישרות, את יודעת מה עוד אמרתי. אמרתי שהתסריט שנשב בממשלת נתניהו הוא דמיוני. את יודעת, היה גם דמיוני שאמיר פרץ יעבור לתנועה עד לפני שבוע. בסדר, אני מדברת רק בשם עצמי. לא, בסדר, אז שאומרים הפוליטיקה דמיונית. דמיוני, אנחנו אבל, לא... אבל את מכירה אותי, ואני לא חושבת שאי פעם במהלך הקריירה הפוליטית שלי אמרתי דבר שלא עמדתי בו. וכשאמרתי דמיוני, וכשאמרתי סיכויים אפסיים, וכשאמרתי שזה לא נבון פוליטית לומר עכשיו, אמרתי דמיוני, אמרתי אפסי, והציבור שלי, אפילו פעילים שלי, שמעו אותי וחשבו שדמיוני זה כן. ולכן היה נכון מאוד להבהיר שלא נשב בממשלת נתניהו, ושוב שאלת אותי על פגישה, כן פגישה, מתי, שעה וכן הלאה. לא משנה מה יהיה בפגישה, לא משנה מתי תהיה הפגישה, משנה מה תוכנה. כל עוד לבני ולפיד לא אומרים בצורה מפורשת שהם לא ישבו בממשלת נתניהו, הציבור מבין את זה, לא, אני לא מדברת על גוש, הציבור מבין כאילו יש כאן שני מסלולים, רוקדים על שתי חתונות, אם זה ילך בסדר, אם זה לא ילך גם בסדר, כך לא מנהלים קרב פוליטי, כך לא מבהירים את השטח, כך לא נוטעים תקווה ב8 מנדטים שהולכים להצביע למפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה.
אוקיי, עכשיו תראי, יאיר כנראה לא הולך איתכם, אבל ציפי לבני אמרה אתמול, בואו נשים את האגו בצד, ואנחנו בעצם ניתן הזדמנות ונלך עם מי שיש לה את הכי הרבה סיכויים להרכיב את הממשלה. יש תסריט שבו את אומרת, אוקיי, דרי נגיד לא יישב איתי, אולי הוא יישב עם ציפי לבני, אני ממליצה על מישהי שהיא לא אני? לא אני את. טוב, אז אלה תסריטים פוליטיים עתידיים, שאני לא מתכוונת לסרטט אותם. המפלגה הגדולה ביותר בגוש היא מפלגת העבודה, באופן עקבי, גם אגב כשהיא מתמודדת מול אתגרים, גם כשיש לה קשיים, גם כשהיא נחלשת וגם כשהיא מתחזקת, היא נותרת הגדולה בגוש, זה לא סתם. הציבור נותן בנו אמון. אבל לא, באופן עקבי לא נותן בך אמון כאלטרנטיבה לראשות ממשלה, ובציפי לבני בכל הסקרים היא תמיד מעלייך בעניין הזה. אמנם בפער גדול מול נתניהו, צריך לומר, אבל עדיין מעלייך. אז אולי בכל זאת, אם כבר רוצים פה באמת להציל את המדינה, את במישור הכלכלי וציפי לבני במישור המדיני, או שתיכן ביחד, אז צריך ללכת למי שיש לה את הסיכוי הגדול בתור להרכיב את הממשלה. הסיכוי, כי הרי דרי לא יישב איתך. חד משמעית, הסיכוי נלך איתך. הסיכוי הגדול ביותר להרכיב את הממשלה, וזאת עובדה, הוא בידי מפלגת העבודה. זה חד משמעי. אני כבר התחייבתי לא להמליץ על בנימין נתניהו לראשות הממשלה ולא לשבת בממשלתו. לכן מכאן המסקנות מאוד ברורות, ואני מצפה גם מלבני להודיע שלא תשב בממשלת נתניהו, כי אחרת אין לדבר הזה משמעות. Okay. דנה, יש לנו, באמת, יש לנו רגע של הזדמנות מדהימה. נתניהו מאוד מאוד נחלש. יש כאן תקווה להחליף אותו, ואני קוראת לכל מי שרוצה להחליף את נתניהו, לא להצביע למפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, לא להצביע okay. למפלגות אופנה, גם לליכודניקים שהם חברתיים וקצו בפערים הנוראיים בחברה, להצביע okay. למפלגת העבודה בראשותי ולאפשר רוצה להחליף את נתניהו. זה נורא נורא פשוט. Okay, אז אני זה או נתניהו או מפלגת העבודה בראשותי. נכון שזה קשה, okay. נכון שזה רחוק, אבל זה okay, אופציה. אז אני רק רוצה לסיים ולראות שאני הבנתי הפעם באופן סגור ומוחלט, זה או שאת ראש ממשלה באיזשהו תסריט או אופוזיציה. אין שום אפשרות אחרת, שום זיגזוג, גם לא ביום שאחרי, ואת תגידי, הכל נפתח מחדש? ברור שלא, אני התחייבתי. גם לא יום אחרי הבחירות? בוודאי שלא, דנה, אני מעולם לא קרה שלא עמדתי בדיבורי. גם אם נתניהו מוותר על השותפות הטבעיות שלו באיזשהו תסריט לא ברור, ואומר שלי חימוביץ', בואי ניצור כאן חברה סוציאל דמוקרטית וניתן לך תיק האוצר או התמ"ת, לא? ברור, בוודאי שלא. אוקיי, בוודאי בסדר. שלא. אבל את שואלת אותי, שאלו אותי גם בראיון אחר, ביום שבו נתניהו ימיר את דתו ויהיה סוציאל דמוקרט, שוחר שלום ושלטון חוק, אז יש על מה לדבר. כיוון שזה דומה למשפט שהיינו אומרים כשהיינו ילדים, אם לסבתא היו okay. גלגלים, אז התשובה שלי באמת היא חד משמעית, ואני בטוחה גם שהציבור מאמין לי ויודע שאני האלטרנטיבה. שלי יחימוביץ', תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו נעשה הפסקה קצרה לתת.